שלום לכם, היום נדבר על ההשלכות של הפסקת הלחימה ברצועת עזה, על עסקת שחרור החטופים. צה"ל יסיים בעוד שבועיים או שלושה את הלחימה באזור רפיח, ועל פי הדלפות מצה"ל לתקשורת הישראלית, מרבית הכוחות יעברו לגבול הצפון כדי להיערך לעימות צבאי נרחב מול חיזבאללה. הסכנה לישראל מכיוון חיזבאללה היא הרבה יותר גדולה כעת מאשר הסכנה מרצועת עזה, אבל הדרג המדיני חייב להורות לצה"ל להיערך בחוכמה ברצועת עזה באופן שהלחץ הצבאי של ישראל על ההנהגה הצבאית של חמאס יימשך, אחרת החטופים הישראלים יופקרו לגורלם. המודיעין הישראלי צריך למסור הערכה על הדרג המדיני, כאן ברצועה קיימת סבירות גדולה יותר ששם מסתתרת ההנהגה הצבאית של חמאס בראשות יחיא סינואר, מוחמד דף, והקבינט צריך להורות לצה"ל להשאיר כוחות ברצועה ולמקד שם באתר הזה את הלחץ הצבאי על חמאס, בעוד שאר הכוחות יעברו לגבול הצפון. אם ישראל תסכים להפסיק את המלחמה ברצועת עזה או את הלחימה כתנאי לעסקת שחרור החטופים, כפי שדורש חמאס, הרי שהיא ממלכדת את עצמה והיא לא תצליח להערכתי להחזיר את כל החטופים. אי אפשר לסמוך גם על ההבטחות של הנשיא ביידן, מה שמעניין אותו כרגע הוא להשיג הישג כלשהו בגלל מצבו הפוליטי הקשה בבחירות לנשיאות בחודש נובמבר הקרוב. קשה להעריך מה יהיה אחרי התאריך הזה, איזה ערך יהיו להבטחותיו אם בכלל, וההתנהלות של הנשיא ביידן בחודשים האחרונים חיזקה דווקא את חמאס, החלישה את ישראל ופגעה במגעים להשגת עסקת חטופים. הרושם המתקבל הוא כי הנשיא ביידן מחפש עסקה עם חמאס בכל מחיר, גם במחיר המשך שלטון חמאס ברצועת עזה. החזון המדיני החדש של הנשיא ביידן למזרח התיכון הוא חזון תעתועים, פאטה מורגנה, אין לו שום סיכוי להתממש, זהו ספין פוליטי שנועד עבור מערכת הבחירות, והנשיא האמריקני מנסה לגרור את ישראל לקבל את הספין הזה ולהכיר בהקמת מדינה פלסטינית. זה עוד ביטוי למדיניות הכושלת של הנשיא ביידן במזרח התיכון במהלך 4 השנים האחרונות. אסור שהדברים האלה יהיו על חשבון האינטרסים הביטחוניים החיוניים של מדינת ישראל. הקמת ציר אסטרטגי חדש, מתון, שיאזן את ציר ההתנגדות בראשות איראן, שבראשו יעמדו סעודיה וישראל, היא עוד פנטזיה מבית מדרשו של הנשיא ביידן. גם אם ישראל תחתום על הסכם נורמליזציה עם סעודיה ותסכים להקמת מדינה פלסטינית, סעודיה לעולם לא תילחם נגד איראן עבור האינטרסים הישראלים. צריך לזכור את הדבר הזה, לכן עדיף לישראל להישאר על קרקע המציאות הקשה ולא לשגות בחלומות הפנטזיות שממשל ביידן מציג לנו. הוא חושב רק על האינטרס האמריקני, על האינטרס הפוליטי שלו בלבד. הדרג המדיני בישראל צריך לחשוב על החזרת החטופים והכרעת הכוח הצבאי והשלטוני של חמאס ברצועת עזה. אלו הם היעדים שקבעה הממשלה למלחמה ברצועה אחרי מתקפת השבעה באוקטובר. אין בפנינו קיצורי דרך ואסור לנו להתעייף, מדובר במערכה ארוכה מאוד שאנחנו עדיין בתחילתה. זה הרושם שלי, להערכתי חמאס לעולם לא יחזיר את כל החטופים, הוא ימשיך להפעיל את מכונת הסחטנות שלו בשיטת הסלאמי. כבר עכשיו יש לו שורה של דרישות לתקופה שאחרי המלחמה, הוא מבקש להישאר בשלטון, להסיר את המצור מעל רצועת עזה, לבנות נמל ימי, לשקם את הרצועה, לסדר עבודה לאלפי עזתים בתוך מדינת ישראל, להסיר את ההגבלות על הכנסת סחורות וחומרים דו שימושיים לרצועת עזה כדי שיוכל לבנות רקטות חדשות ועוד דברים אחרים. יחיא סינואר ימשיך להחזיק בחטופים כדי שתהיה לו ולהנהגה הצבאית של חמאס תעודת ביטוח, איזושהי חסינות מפני חיסולים ישראלים וקלף מיקוח תמידי שבו יוכל להשתמש בכל עת שהוא ירצה. אלו הן שיטות של מאפיה שאסור שישראל תיכנע להן. ישראל איננה יכולה לסמוך על ההבטחות האמריקניות. ראינו כבר את הבגידה של הנשיא אובמה בנשיא מצרים חוסני מובארק, ראינו גם את ההסכם שחתם הנשיא ביידן עם הטליבן באפגניסטן, דבר הנסיגה האמריקנית מאפגניסטן, שבו הייתה התחייבות להקמת
מדינה דמוקרטית ושמירה על זכויות אנשים, ומה קרה בפועל, אפגניסטן הפכה למדינת טרור ג'יהאדיסטית ובת ברית של איראן, לכן חשוב מאוד שישראל תמצא את הדרך הצבאית הנכונה לחזק את כוחות צהל בגבול הצפון מול החיזבאללה, אבל עדיין גם להמשיך ולהפעיל לחץ צבאי ממוקד על הנהגה הצבאית של חמאס ברצועת עזה, זו איננה משימה בלתי אפשרית. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות, תודה.